היי וברוכים הבאים לאימון מתיחות שלנו היום. אימון מתיחות של רבע שעה, אימון כיפי שמעריך את עמוד השדרה, מפריד בין החוליות, מרווח, מקל מאוד על כאבים, על עומסים, על רגישויות, או סתם ככה, פשוט להימתח ולהתארך ולנשום יותר טוב. אימון שמתאים לכולם ולכולן, תהנו. אנחנו יוצאים לדרך, אנחנו מתחילים בישיבה. שימו לב, אני יודעת שלהרבה אנשים לא נוח לעשות תרגילים בישיבה, בגלל שהגב שלהם לא מתיישר בקלות, ואז יש כאבים בגב, והגב מתקצר. פשוט שימו כרית מתחת לישבנים, קחו איזה שרפרף קטן, תשבו עליו, מצידי אפילו תשבו על כיסא. כל החלק של הישיבה פשוט תעשו כשאתם מוגבעים. אז בואו נעריך את הזרועות על הברכיים, נגלגל את הכתפיים לאחור, מבט קדימה, לנשום. מצוין, עוד פעמיים, סיבובים לאחור, ועוד אחד, נלחץ את הכתפיים למטה, ניקח את האוזן ימין לכתף ימין, כתף שמאל נלחצת למטה, וחזרה למרכז, ואוזן שמאל לכתף שמאל, וכתף ימין נלחצת למטה, וחזרה למרכז. הסנטר נאסף פנימה לכיוון בית החזה, ואמצע, ומבט למעלה לכיוון התקרה, יופי, וחזרה, מצוין. בואו תאריכו את יד ימין בהמשך לאגן, תאריכו את יד שמאל מעבר לראש, קחו הרבה אוויר, בהוצאת אוויר, כפיפה צידית לימין, תורידו את הכתפיים למטה, תורידו את אגן שמאל למטה, וחזרו חזרה אל המרכז. ושוב, להוציא אוויר, להעמיק בטן, אורך בידיים, וחזרה. תשמרו את הזרועות ישרות וארוכות, תעמיקו את הבטן פנימה, תוציאו אוויר, וחזרה. ופעם אחרונה כזו, להוציא אוויר אל הצד וחזרה. פעם הבאה בואו נשאר בכפיפה הצידה. יופי, תורידו את אגן שמאל למטה, ועכשיו רק יד שמאל יורדת למטה דרך הצד וחזרה מעבר לראש. היא כל הזמן נעה באותו מסלול. שימו לב שהאגן כבד כבד למטה, וככה אנחנו משיגים מתיחה סטטית באזור השמאלי של המותן, מתיחה דינמית. ליד שמאל, לאזור של הכתף, של הצוואר. עוד אחד כזה. פעם אחרונה, להשאיר את יד שמאל מעבר לראש, לקחת אוויר, לפתוח בית חזה בצלעות, שוב לא להזיז את האגן, להוציא אוויר, לעגל את הגב, להרחיק בין השכמות, להעמיק את הבטן פנימה, ושוב שאיפה, לפתוח בית חזה צלעות, להסתכל למעלה, נשיפה, להעמיק בטן, לקרב את כף יד שמאל לכף יד ימין, ולפתוח, לקחת אוויר ולרוקן הכל החוצה. ופעם אחרונה, שאיפה לפתוח ולשאיפה לסגור. יופי, להישאר. בואו נחזור חזרה לכפיפה צידית לימין, יד מעבר לראש, ונחזור חזרה אל המרכז. מעולה, שאיפה, שתי ידיים למעלה, נשיפה, זרועות דרך הצדדים למטה, להעמיק בטן, ושוב לקחת הרבה אוויר ולהוציא. יופי, צד שני, יד ימין ארוכה הצידה, יד שמאל בהמשך לאגן, להוציא אוויר, יד מעבר לראש, להוריד את הכתפיים למטה, להעמיק בטן ולחזור חזרה. ושוב נשיפה, כפיפה צידית לשמאל, אגן ימין שוקע למטה וחזרה. מצוין, עוד פעמיים כאלה, מתיחה דינמית למותן, מצד ימין, עוד אחד כזה, וחזרה. יופי, פעם הבאה בואו נשאר על הצד, נוריד את הכתפיים, ורק נעריך את היד דרך הצד למטה, וחזרה. שימו לב שהיד נעה בדיוק באותו מסלול, כל פעם. יופי, אנחנו נשיג מתיחה סטטית למותן הימנית ודינמית לאזור של יד ימין והכתף והשכמה והצוואר. עוד פעמיים כאלה. יופי, תטבלו את התנועה כל הזמן בנשימה, כמה שאתם יכולים, ותשאירו את היד ארוכה מעבר לראש, קחו הרבה אוויר מהאף, תפתחו בית חזה וצלעות, תסתכלו למעלה, תוציאו אוויר מהפה, תקרבו את יד ימין לכף יד שמאל, תעגלו את השכמות, תעמיקו את הבטן, ושוב לפתוח, לקחת הרבה אוויר, לתת לאגן ימין לשקוע למטה, להוציא אוויר, להתעגל, לאסוף את הסנטר פנימה, עוד פעמיים כאלה, שאיפה לפתוח, ונשיפה, להתעגל, להעמיק את הבטן פנימה, ופעם אחרונה,
שאיפה לפתוח את בית החזה, את הצלעות, ונשיפה להתעגל. מצוין. ובואו נחזור חזרה לכפיפה צידית לשמאל, יד ארוכה מעבר לראש, וחזרה למרכז. יופי, מצוין. בואו תחליפו את הסיכול ברגליים, מי שיושב כמוני בישיבה מזרחית. לקחת הרבה אוויר, שאיפה שתי ידיים למעלה. נשיפה, זרוע דרך הצדדים למטה, ושוב לקחת הרבה אוויר, שאיפה למעלה. ונשיפה למטה. יופי, שימו לב בפעם הבאה, שאיפה שתי ידיים למעלה. נשיפה, תשלחו את הידיים קדימה ולמטה, תורידו את בית החזה, תורידו את הראש למטה. תניחו את כפות הידיים, בית חזה למטה. שימו לב, גם אם כפות הידיים לא רחוקות מהרגליים, זה בסדר, הן גם יכולות להיות קרובות. העיקר שתשחררו את הראש ואת בית החזה למטה, ותשאירו את האגן כבד למטה. להרוויח באמת מתיחה גם באזור של הגב. לנשום. יופי. ולעלות חוליה אחרי חוליה, לאט לאט, עד הסוף למעלה. מצוין. בואו תפתחו את רגל ימין הצידה, תמתחו רגע אל הרגל בפלקס, וחזרה. גם אם הרגל לא ישרה, זה בסדר גמור. ועוד אחד להוציא אוויר. יופי, וחזרה. נחליף בין הרגליים, ישרו את רגל שמאל, תאריכו את יד שמאל על הרגל, תוציאו אוויר. פלקס בכף רגל שמאל, הרגל לא חייבת להיות ישרה אם זה קשה ליישר אותה. נשיפה. יופי, וחזרה. בואו נפתח גם את רגל ימין, גם את רגל שמאל. ניקח פיסוק כמה שיותר גדול. יופי. קחו את שתי כפות הידיים קדימה. רדו למטה כמה שאתם יכולים. אתם מהר מאוד תרגישו פה מתיחה בירכיים הקדמיות. לשחרר ראש, לשחרר בית חזה. ולעלות בגב עגול, חוליה אחרי חוליה למעלה. מכאן אני רוצה שתיקחו את כפות הידיים מאחורי האגן. אני אלך טיפה אחורה שתראו אותי טוב. זכו את כפות הידיים מאחורי האגן. תרימו את האגן למעלה, ובאוויר תפתחו עוד את הפיסוק בין הרגליים, ועם הפיסוק החדש הזה, רדו למטה. אוקיי? ושוב, כפות ידיים מתקרבות לאגן, האגן עולה למעלה, לפתוח פיסוק, כשאנחנו באוויר, עוד טיפה להתקדם אליי, להוריד את האגן למטה, יופי, ושוב, כפות ידיים פנימה לכיוון האגן, האגן עולה למעלה, לפתוח פיסוק, לפתוח עוד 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 עוד, כשאנחנו באוויר, להוריד את האגן למטה, ועכשיו לבוא עם כפות הידיים קדימה, לרדת עם הראש, עם בית החזה למטה, אם אפשר פלקס בכפות הרגליים, מתיחה עכשיו פה אמורה להיות חזקה יותר, אז תרגישו בנוח אם היא חזקה יותר, תנשמו לתוך המתיחה, שחררו את הראש, איפה שאתם מגיעים זה בסדר גמור. ותעלו בגב עגול, חוליה אחרי חוליה, לאט לאט, עד הסוף, למעלה. צמצמו את הפיסוק בין הרגליים, שחררו, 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 תנערו, לנער, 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 לנער. אני אלך שוב אחורה. קחו קצת פלקס ופוינט בכפות הרגליים, סובבו את כפות הרגליים לצד אחד, סובבו לצד השני, מעולה. בואו נשכב על הגב, נניח שתי כפות רגליים מקבילות על המזרון, או שוב איפה שאתם שוכבים, זרועות ארוכות לצידי הגוף, כל כף הרגל דורכת על הרצפה, ניקח הרבה אוויר מהאף, נוציא מהפה, נצמיד את הגב התחתון אל המזרון, נעלה חוליה אחרי חוליה למעלה כדי למתוח את כל החלק הקדמי של הגוף, ניקח הרבה אוויר ובהוצאת אוויר נרפה ונרד חוליה אחרי חוליה למטה. רק עוד פעם אחת כזו, להגמיש את כל עמוד השדרה, לעלות חוליה אחרי חוליה למעלה לקחת אוויר ובהוצאת אוויר להרפות ולרדת חוליה אחרי חוליה למטה. מצוין, קרבו עכשיו את ברך ימין אליכם. שתי כפות ידיים מאחורי הברך או מאחורי הירך. רגל שמאל יכולה להיות ישרה בפלקס קדימה, אם נוח לכם עם הגב, ואם לא, תחזירו חזרה את כף הרגל למזרון. תלוי בכם, תקשיבו לעצמכם, תקשיבו לגוף שלכם. ראש במרכז, הסנטר אסוף. אם הסנטר בורח למעלה, שימו כרית מתחת לראש. לקחת הרבה אוויר מהאף, להוציא מהפה, ליישר את רגל ימין למעלה בפלקס. אני רוצה שתישארו פה רגע, תבדקו שהכתפיים לא יתרוממו. אם כן, תלחצו אותם למטה, יכול להיות שאתם צריכים גם להוריד טיפה את כפות הידיים למטה. ואם לא נוח, כשרגל שמאל ישרה על המזרון, תחזירו בבקשה חזרה את כף הרגל, לא להתעקש על זה. ולכפוף.
עוד שלוש חזרות. נשיפה, הרגל מתיישרת. הראש שלכם כדאי שיהיה במרכז, אני פשוט מסתכלת למצלמה. ולכפוף. עוד פעמיים כאלה. הכיף דוחף למעלה והבטן פנימה לכיוון הגב, הצלעות נסגרות. וחזרה. ופעם אחרונה, להוציא אוויר, ליישר את הרגל למעלה עד הסוף, מבלי שהכתפיים מתרוממות, אני מזכירה לכם. וחזרה. פעם הבאה ישרו את הרגל למעלה, תשאירו אותה שם. ורק כמה ניות קטנות של הרגל פנימה, למתיחה דינמית לשריר האחורי של הירך. כל מי שעובד עם רגל שמאל ישרה על הרצפה, אז כל פעם שהרגל מתקרבת, רגל ימין מתקרבת לבית החזה, רגל שמאל מתארכת החוצה. עוד 3, 2, 1, להחזיק את זה רגע סטטי, בלי לזוז. בואו קחו את יד ימין עכשיו, הצידה, כשכף היד פונה למעלה לכיוון התקרה, יד שמאל מחוץ לרגל ימין, ותובילו את רגל ימין שמאלה, בקרוס, מעבר לרגל שמאל, תביטו עם הראש ימינה, האגן עלה, אגן ימין עלה, אבל שכמה ימין נצמדת למזרון, וחזרו חזרה. ועוד פעמיים כאלה, רגל כמה שיותר ישרה וארוכה, קרוס, המבט יהיה ימינה, השכמות צמודות אל המזרון, הבטן נאספת פנימה, יופי, וחזרה למרכז, ופעם אחרונה, להוציא אוויר, להעמיק את הבטן פנימה, אורך עם הרגל, שכמה ימין נצמדת למטה, וחזרה למרכז. יופי, בואו תכפפו את ברך ימין לבית החזה, גם את ברך שמאל, תנערו קצת את הרגליים, תיקחו סיבובים החוצה של הרגליים בתוך מפרקי הירך, ופנימה, לסובב, זו מתיחה טובה גם לגב, מעולה. תניחו את כף רגל ימין על המזרון, ישרו את רגל שמאל למעלה, שתי כפות ידיים משולבות, מאחורי הירך או הברך, העיקר שהכתפיים לא יעלו למעלה, תחליטו אתם אם נכון לכם ליישר את רגל ימין על המזרון או לא. אנחנו מתחילים, כפיפה של הברך, עקב לכיוון הישבן, אישור מלא בהוצאת אוויר, פלקס בכף הרגל, העקב דוחף למעלה, הבטן נאספת פנימה. כן, יש לנו אנרגיה נגדית בין העקב לבטן, ואז אנחנו מרוויחים מקסימום מתיחה בשריר האחורי של הירך, לכפוף. ושוב, לייצר, להוציא אוויר, לנשוף, ליישר, אני חושבת שאמרתי לייצר, לא יודעת מה אמרתי. ליישר ולהוציא אוויר, חבר לי ביחד, ולכפוף. עוד פעמיים כאלה. לנשוף, ליישר את הרגל עד הסוף, להעמיק את הבטן, לאסוף סוגרים, אגן כבד למטה, עקב למעלה, ולכפוף. ופעם אחרונה, ליישר את הרגל, להוציא אוויר עד הסוף. יופי, וחזרה. פעם הבאה, להשאיר את הרגל ישרה למעלה, פלקס בכף הרגל, ורק כמה ניות קלות פנימה של הרגל לכיוון בית החזה. שימו לב, מי שעובד עם רגל ימין ישרה על הרצפה, כל פעם שרגל שמאל מתקרבת אלינו, רגל ימין מתארכת קדימה. ומי שכף הרגל שלו על המזרון, פשוט ישמור את עצם הזנב על המזרון. 2, 1, להישאר סטטי, להחזיק. למתיחה סטטית. יופי, לשריר האחורי של הירך. קחו את יד ימין מחוץ לרגל שמאל, יד שמאל הצידה, כף היד פונה לתקרה, קחו את רגל ימין בקרוס. רגל שמאל, סליחה, בקרוס, מעבר לרגל ימין, המבט יהיה שמאלה, שכמה שמאל למטה, וחזרו חזרה, ראש חוזר חזרה על המרכז. ושוב, להוציא אוויר, קרוס עם הרגל, המבט שמאלה, שכמה שמאל, שימו לב, לא מתנתקת מהמזרון, להעמיק את הבטן, יופי, ולחזור חזרה, ופעם אחרונה, להוציא אוויר, יש לנו פיתול בכל הצד השמאלי, של הגב, של האגן, של הרגל, וחזרה. מעולה. תכפפו את ברך שמאל לבית החזה, תוסיפו את ברך ימין, ברכיים קרובות לבית החזה כדי למתוח טוב את הגב, תנערו טוב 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 את הרגליים, כפות רגליים לסובב לכיוון אחד, לסובב לכיוון השני, כמה להיות פנימה והחוצה, יופי. תניחו שתי כפות רגליים, על המזרון צמודות, שתי ברכיים שמאלה, ידיים בראש ימינה, לפיתול, לריווח בין החוליות, נשימה, להרגיע את כל האזור של חגורת הכתפיים, אולי לחייך אפילו, ודרך המרכז לצד השני, להוציא אוויר, פיתול,
כתפיים למטה. יופי, בדרך הצד הכפוף, אנחנו נעלה למעלה. לישיבה, לסיום, ישיבה מזרחית, שוב הכל ישיבה אחרת, שנוחה לכם. זרועות ארוכות, כתפיים לאחור, כמו שהתחלנו. ניקח הרבה אוויר, שאיפה שתי ידיים למעלה. נשיפה, זרוע דרך הצדדים למטה. שאיפה שתי ידיים למעלה. נשיפה, זרועות לפתוח על הצדדים, לפתוח בית חזה וצלעות, מבט למעלה. שאיפה, זרועות למעלה. תאריכו את יד שמאל לתקרה. מותן שמאל מתארכת. תאריכו את יד ימין ומותן ימין מתארכת. עוד אחד לכל צד, כף היד רוצה לגעת בתקרה. אחרון, לקחת את אוזן שמאל לכתף שמאל. צד שני להוציא אוויר. ראש למרכז, זרועות לצדדים, כפות ידיים לתקרה, שאיפה למעלה. נשיפה ללחוץ כפות ידיים למטה. עוד אחד כזה, הרבה אוויר, שאיפה למעלה. נשיפה ללחוץ כפות ידיים, להעמיק בטן, להרגיע כתפיים, לסוף סנטר. תודה רבה, היה לי כיף.